הפרופיילינג הוא בעצם תיוג אתני, שהוא מתייג אותך באופן לא כי עשית משהו, לא כי עשית איזושהי תנועה מחשידה, לא כי אתה נמצא במקום שבו יש איזה אירוע פלילי כלשהו, אלא בעצם היותך אתה, אז מזהים אותך כאיזשהו איום על הסביבה. שוטר לדוגמה שיש לו סמכויות, פועל כלפי בן אדם מסוים על פי השיוך הקבוצתי שלו, כאן אנחנו מדברים על פרופיילינג גזעי. זאת בעצם התופעה שהיא פסולה. היא פסולה מבחינת החוק, היא פסולה מבחינת זכויות היסוד. כשאני הולך פה ברחוב, ואז אני רואה שני פלסטינים עוצרים אותם ברחוב, ואני אומר, למה עצרו אותם? זו השאלה שלי בראש, למה שיעצרו אותם? המשטרה כיום, לטעמי, לא מכירה בעובדה שהשוטרים נוקטים בפרופיילינג גזעי. בשבועות האחרונים תיעדתי עשרות מקרים בהם המשטרה נתפלה על אנשים במרחב הציבורי. ברוב המקרים, האנשים שעוקבו היו אנשים לא לבנים. הוכחתי את המסיכה שלי. בפרק הזה הבחן את התופעה פרופיילינג גזעני. כיצד המשטרה מתאמרת באופן מגמתי ואף אלים באוכלוסיות מסוימות בחברה הישראלית. כמה דוח? 200 שקל. 200 שקל. ואתה רואה אנשים אחרים פה בלי מסכות? כן, הרבה. יש הרבה בלי מסכות. האנשים שעצרו אותה פה, רק הרבה. למה זה נראה לך? המקומות האלה, הפארקים, מספיק עכשיו, אתה יודע, ערב חשיכה, יושבים פה חבר'ה, יושבים החברים, מספיק שהם ישבו כאן, כדי ששוטרים יבואו, יתאמרו בהם כל מיני פקחים למיניהם, מה אתם עושים כאן, למה אתם נמצאים כאן. ואני אתן לכם דוגמה, מקרה שאנחנו מטפלים בו כרגע, בחור בן 17 הוא היום, יוצא אתיופיה, ההורים שלו, הוא נולד בארץ, גר בחולון, כבר 3 פעמים בשנים האחרונות, שוטר עוצר אותו ברחוב, סתם, ליד הבית שלו, מתחת לבית, ומבקש ממנו לראות תעודה, שואל אותו, מה אתה עושה פה, מאיפה אתה, פעם אחת גם עשו עליו חיפוש, הוא כבר 3 פעמים עבר פרופיילינג משטרתי, עבר הפעלת סמכות של שוטר כלפיו, והוא שואל את עצמו למה. אנחנו לקחנו את התיק הזה והגשנו תביעה נזיקית, ואמרנו, יש כאן תופעה, אחת הפרקטיקות שזיהינו כפרקטיקה שבה נכנס הרבה מאוד עניין של פרופיילינג, זה בקשה של תעודת זהות. תעודת זהות יש? תראה לי בבקשה. כאשר שוטר עוצר אותך, הוא ניגש אליך, דבר שאומר לך זה, מי אתה? תציג לי תעודת זהות. זה לא וולונטרי. החוק להחזקת תעודת זהות והצגתה חוקק ב-1982. הוא מאפשר לשוטר לדרוש מאדם להזדהות בפניו באמצעות תעודת זהות. הסמכות לדרוש הזדהות בפני שוטר אינה דורשת חשד לביצוע עבירה מצד האזרח הנבדק, אולם היא תופעל בקיומה שעילה סבירה בהתאם לנוהל זה. כרגע הנוהל מחייב עילה סבירה. עכשיו, מה זה עילה סבירה? אין לי מושג, זה יכול להיות הכל. חייבים להציג תעודת זהות כי זה חוק. רק מה? שבאמצעות החוק הזה הם מתאמרים, הם מקיימים הלכה למעשה את הפרקטיקה של הגזענות, של הפרופיילינג, כן? כי לא מבקשים מכולם, תציג לי תעודת זהות סתם ככה בצורה רנדומלית. לא, זה קורה רק כאשר מדובר בשחורים וערבים בעיקר. זה ימשיך לחיפוש בדרך כלל, חיפוש גופני, כן? שחיפוש גופני מחייב חשד. הבעיה ששוב, שוטרים לא נדרשים למלא דוח, אפילו על חיפוש. שוטר עושה עליך חיפוש גופני, הוא לא צריך למלא דוח. כלום. ולכן אנחנו עתרנו לבגץ ודרשנו שיקבע שלא, למשטרה אין סמכות לעכב אנשים במרחב הציבורי ולבקש מהם תעודה מזהה ללא חשד סביר. כי כשהם לא מוגבלים בכלום, זה ברור שמה שנכנס לשם זה הטיות, סטריאוטיפים. מה ההבדל בין בן אדם לבן שיושב מולך לבין בן אדם באור כהה שיושב פה והמשטרה באה, הוא ניגש אליך באופן אוטומטי, שוטר בא, לא ניגש אליך שלום, לא, פה זה תמונה אחרת. קודם כל, הוא מתקרב אליך ממש 2 מטר. אז הוא ישר מאיים. עבר לידי שוטר, הסתכל עליי והלך כמה מטרים וחזר. בא אליי, אמר לי, מאיפה אתה? למה אתה פה? מה אתה עושה פה בדיוק? למה אתה לא שם את המסכה? נתתי לו את התעודת זהות שלי. כולם, כמעט כולם, בלי מסכה. ולמרבה הצער גם הרבה אנשים באוכלוסייה מתייחסים לזה בצורה כזאת של מה העניין? אתה מציג תעודת זהות, ממשיך את דרכך, אבל זה ממש לא ככה. זה בעצם עניין של פגיעה בזכויות הפרטיות שלנו. וזה תזכורת למעשה. תעודת זהות זה לא העניין של להוציא את התעודת זהות ולהציג אותה, זה לא הסיפור הגדול.
אלא למה בכלל יהודי שחור זה חשד לכשעצמו. הטענה של המשטרה הייתה, ולדעתי זו טענה מקוממת, שלמשטרה יש סמכות פיקוח. סמכות פיקוח על מה שקורה במרחב הציבורי. אז אנחנו מנסים גם לשנות את הגישה הזאת של המשטרה, שרואה בעצמה כאיזשהו שריף שיכול כאילו מתי שבא לו להיכנס לי לפרטיות. המשטרה מסבירה שפרקטיקת הפרופיילינג יעילה ומביאה לתוצאות בשטח, ושטבעי לחשוד באנשים מאוכלוסיות מסוימות. אך מהן ההשלכות? מטבע הדברים, כאשר שוטר פוגש חשוד, מטבע הדברים, המוח שלו חושד בו יותר מאשר הוא היה חושד בו אילו היה מישהו אחר. זה טבעי. גופים מסוימים שבעצם אומרים שאין פה פרופיילינג, שאין פה גזענות, אלא יש פה בעצם אוכלוסייה שהיא יותר עבריינית, יותר קרימינלית, היא שגויה מיסודה. אתה יכול ללכת ולהסביר את זה, או שיש נגדם יותר שיטור יתר, או שזו אוכלוסייה שבאה מרקע סוציו-אקונומי הרבה יותר נמוך, ולכן בסביבה כזאת תתכנו יותר עבירות. כלומר, באתיופיה לא היה שייך בכלל כל העולם הזה של עולם הפשע. לא היה דבר כזה. במשך שנים אמרו לנו שאנחנו קהילה נחמדה, צנועה, שקטה. אצלנו אין משפחות פשע, אין לנו פה סוחרי סמים וכל דברים כאלה. יש בקטנה. יעילות לא יכולה להצדיק פגיעה קיצונית כל כך בזכויות אדם. יש גבול למה שאנחנו יכולים להסכים שיקרה, כשעל כל בן אדם שבסוף תגלה, עברת 200 שלא עשו שום דבר, ואתה הרסת להם את החיים. אוקיי, צריך להבין, פרופיילינג הורס חיים. אוקיי, אנשים חושבים, טוב, ביג דיל, עברת חיפוש. לא. מספיק שהם ישבו כאן, כדי ששוטרים יבואו, יתאמרו בהם, ובקלות זה יכול להגיע לשיח של אותם חבר'ה שיגידו לו, מי אתה בכלל? מי אתה? לא שם עליך. או משהו בסיכון על זה, כדי שזה יהפוך להיות להעלבת עובד ציבור, ויסתיים גם בתקיפת שוטר, יגיע למשטרה. זה למעשה, המרחבים האלה מייצרים את הכמות הכי גדולה של אותם חושים וקרימינלים שממלאים את בתי הסוהר. גם דג'ן מספר לנו על מצב דומה בקרב קהילת מבקשי המקלט. תוך כדי שאתה מדבר איתם, ישר עוצרים אותך ולוקחים אותך. כי אתה תקפת אותם כביכול, או קיללת אותם, או עלבת עובד ציבור זה נקרא. דברים שאנחנו לא יודעים בכלל לעשות את הדברים האלה, הם נותנים לך את הדברים. כאילו אתה אשם. זה מיד מכעיס, ואנחנו עוברים מזה, אני אומר לך, יומיומי. אתה יכול להתחצף לשוטר בלי שזה יהפוך להיות העלבת שוטר, או תקיפת שוטר, או מה שזה לא יהיה. ואנחנו רואים את זה שוב ושוב. עד כמה שוטרים עוברים מ... שיחה עם בן אדם, אוקיי, שיכול להיות שעולה טונים, למעצר אלים. זה תוך שניות ועל כלום. לפני שבוע גם ראינו ברחוב צ'ינולוב, מה שהם עשו לו, ישב ליד הבית שלו, אדם, יחסית, אני מכיר אותו אישית, ישב עם חברים שלו, בית שלו וחנות שעובד עליה, הם צמודים אחד לשני. הוא ישב שם, לקח איזה בירה אחת, שלוש מכוניות של יסמניקים והמשטרה, הם נזכו אותם מכות, רואים אפילו בסרטונים, רק ברשתות חברתיות. אבל מה אתם עושים? והם נזכו אותו, נזכו אותם מכות, ולמחרת שחררו אותו. למה? ככה, בא להם, מה לעשות? מה שיצא לתקשורת זה, אני אומר לך, מאז יצא אחד. כשהמשטרה עושה שימוש בפרופיילינג, לעתים המרחק במדיקה שגרתית של תעודת זהות, למהלך של שליפת אקדח וירי, הוא קצר יותר משאפשר לדמיין. זהו אייד חלק, בן 32 עם צרכים מיוחדים, שנורה היום למוות בעיר העתיקה בירושלים. תראה, הקשר בין, לצורך העניין, הפרופיילינג שיש סביב הנושא של הקהילה האתיופית, קהילה שחורה פה, לבין הסיפור של אייד חלק בירושלים, זה יושב על אותו תשתית, על אותו תשתית תפיסתית. הפחד לפספס מחבל, הפחד לפספס חשוד, כל חשוד ערבי הפך להיות מחבל, סכנה לציבור. אסור לי בתור ערבי להיות חשוד. ערבי פלוס חשוד שווה סכנה לציבור. סכנה לציבור, אני שוטר עם אקדח, מרים עליך את האקדח. כלפיי לשוטר יהיה הרבה יותר טווח זמן לדבר איתי, לבדוק איתי, לנסות להשתמש אולי באמצעים פחות חמורים. בוקר טוב, אדוני, מה שלומך? תעודת זהות יש? תראה לי בבקשה. זאת אומרת, זה בדיוק הבעיה, שיש לנו כאן באוכלוסייה 20% מהאוכלוסייה שלנו שנתפסים בעיני המשטרה כטרוריסטים. הרי למה אותם שוטרים אגב, כן, ידם הייתה קלה מאוד על ההדק? זה לא כי עכשיו מדובר פה באיזה טרוריסט. רק דמיינו, קישרו בין זה שהוא בן ערבי
לבין האיום שהוא מהווה, אז יש פה סכנה מיידית. את הסכנה צריך לנטרל אותה כמה שיותר מהר. אותו דבר עם סלע מונטקה. אותו דבר בעצם לסיפור של יהודה ביארגה. למה זה אמור להיגמר ככה? פרופיילינג הורס חיים, הוא הופך בן אדם לאדם שנמצא כל הזמן בתחושה שהמרחב שלו סוגר עליו, שאין להם חופש. הפרופיילינג זה דבר שצריך להוקיע אותו, ואסור לנרמל אותו. אסור להפוך את זה לאיזושהי נורמה, לאיזושהי דבר של כאילו חיים איזה. אז יש גזענות, עושים לכם פרופיילינג, זה ידעת, תחי עם זה, יאללה, נחמד. לא. אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהוא שחור, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהוא לבן, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהיא אישה, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהוא להט"בי. אף אחד לא רוצה את זה. אנחנו רוצים לחיות בחברה שוויונית, שלא מסתכלת על הצבע שלנו, שלא מסתכלת על הלאום שלנו, שלא מסתכלת על הנטיות המיניות שלנו, שיסתכלו עלינו כאנשים שווים, כולנו שווים. ואין שום סיבה שבחלק יתאמרו ובחלק לא יתאמרו. אחד מאיתנו יכול להתעורר בוקר אחד כשהוא רעב. לפני שבועיים שלוש, הגענו לשבוע שלם שלא היה מה לאכול בבית, לא אכלנו, כי לא היה כסף. אין כסף, אתה לא אוכל. פעם אני הייתי מנסה לארגן תרומות לאחרים, וזה התהפך, וזה מאוד קשה. זה ממש קשה. למעלה ממיליון ישראלים חיים במצב של חוסר ביטחון תזונתי מאז שהקורונה הזו השתלטה לנו על החיים. זה אומר שאנחנו אוכלים פחות, צורכים פחות מזון, יש כאלה שמדלגים על ארוחה, הולכים לישון עם בטן ריקה, עמותות וכל בתי התבשיל קורסים תחת הנטל. שתי נטל! אני פה בערך כארבע שנים. יש אנשים ממש שהם, זה הבית וזה האוכל וזה עולם ומלואו. ראיתי פה אנשים שלא ראיתי בעבר. אורן, כמה מנות עד עכשיו? זאת אומרת, תוך שעה 231 מנות הלכו. צריכים להגיע ל-580 מנות. מתחילת מהפכת הקורונה נרשמה עלייה של מאות אחוזים בפניות לעמותות המזון השונות בארץ, שלעיתים מספקות את סלי המזון והארוחות היחידות של הרעבים והרעבות. כמה אנשים באים לפה מדי יום? בממוצע. אנחנו הגענו ל-1,000 וגם הגענו ל-2,000. אז היום סתם למשל לדוגמה, יש להם סלט סלק מרוקאי, מרק גריסים, חטיף תמרים. יש פה אוכל יותר טעים ממה שאני מספקת לילדים שלי בבית. איזה סוגי אוכלוסייה באים לפה? לא מגיעים לפה רק הומלסים. יש פה אוכלוסייה מעורבבת לחלוטין של אנשים. אלף כל חתך הגילאים של הילדים, מה שבעבר לא היה פה. היום אנחנו רואים פה כמות של 50% של ילדים שמגיעים לפה ובאים לקחת את האוכל למשפחות. המשפחות נורא מתביישות לבוא לבקש את האוכל. אומרים, מה את נותנת למאגרי עבודה אוכל? מה את נותנת לפליטים אוכל? אני אומרת להם, חבר'ה, כל מי שרעב יקבל. אני לא עכשיו, אין לי גזענות אצלי. אם היטלר רוצה להיכנס, היטלר ייכנס. ממש כמו המונח מטוס שפרץ לחיינו בקורונה, ככה גם הגיע האי ביטחון תזונתי, שמגדיר מצב של קושי להגיע ולהשיג מזון. סקר שפרסמה הלמ"ס ביולי השנה מראה כי למעלה מ-21% מהישראלים צמצמו את כמות המזון וכמות האוכל שלהם בתקופת הקורונה, והם חיים במה שמוגדר כאי ביטחון תזונתי. אי ביטחון תזונתי הוא מצב שבו אדם לא יכול לספק לעצמו את הצרכים התזונתיים, לא רק את כמות המזון כדי שלא ירגישו רעבים, אלא גם את איכות המזון שדרושה כדי להבטיח חיים בריאים. האם אני לוקח את האוכל הזה, את הפרוסת לחם, אוכל את זה בעצמי, או מחלק אותו לפרוסות לילדים? האם אני יכול להרשות לעצמי לקנות עגבניות ומלפפונים? מחליטים לקנות תרופות כי צריכים, ולא אוכל, לא הולכים לישון רעבים. וזה נוגע לרבע מהילדים בישראל, לפי הנתונים של ביטוח לאומי, לפני הקורונה. ושלא תחשבו שאי ביטחון תזונתי מתייחס רק לרעב קיצוני או לבטן נפוחה, ביטוח לאומי מגדיר כי 250 אלף משפחות חיות בחוסר ביטחון תזונתי חמור, וזאת על סמך היחס שבין הכנסות המשפחה לבין סכום הוצאותיה על מזון. אני יכולה, החלום שלי להכניס אצבע לזה ולטום? אבל זה קורונה. לא. פאק. פיתרו אותי, פתחתי את העסק של הקונדיטוריה, ובתור עסק שקם חודש לפני הקורונה, אתה לא זכאי לכלום. היו ימים שהרגשת רעב? זה הגיע לרמה שלפני בערך
חודש בערך, פחות, לא היה לי מה לאכול בבית. כי לא היה כסף. אין כסף, אתה לא אוכל. אתה מרגיש שזה הבדל בין בסוג המצרכים, כמות המצרכים שהיית קונה לפני הקורונה? באופן כללי, כן. אין לי מצרכים לבית. כל המצרכים הם לעסק, כי יש לי מצרכים נורא בסיסיים לבית. אין לי את המותרות שהיה לי לפני הקורונה ולפני כן, אני לא חי עליהם. יש לי את המצרכים הבסיסיים שזה גבינה, יש לי לחם, דברים בסיסיים, ביצים, מלאווח, לא תמצאי פה סטייקים ולא תמצאי פה ריזוטו. תודה רבה. קודם כל, בהתחלה לא ביקשתי עזרה. שתקתי, ישבתי בבית והתביישתי. התביישתי, כאילו אמרתי, אני אחד מיני רבים, אני כזה קטן. מי מכיר קניון לב באשקלון? מה היה לך הכי קשה בהתמודדות הזאת בתחילת הקורונה? לפני זה היינו יוצאים פעם בשבוע, לפחות, או מזמינים הביתה פעם בשבוע לפחות אוכל מבחוץ. מותר לנו. היום מבשלים מה שיש בבית, מנסים שזה ייראה טעים וסבבה, אבל משתדלים לא להזמין. יש מצרכים שממש הפסקת לקנות? פחות בשר יקר, עוברים לבשר יותר זול, זה לא משנה. מטבלנים יותר טוב. פעם הייתי מתבייש להגיד, אבל אנחנו על סלי מזון. השולמנים, דרך החמל שלהם, קרן גדות, דאגו שישלחו לנו סלי מזון הביתה. היום, לא באשמת אף אזרח במדינה, כולם הגיעו למצב, צריך להפנים את זה, וצריך ללכת ולבקש עזרה. אם לא יהיה לי איך לשלם שכר דירה, אני עובר לגור ברחוב. אני בתור ילד מאומץ. עברתי התעללות על ידי אבי הביולוגי מגיל 0 עד גיל 4, ומגיל 18 עד גיל 28 הוא ניסה לרצוח אותי. אז קצת קשה להפחיד אותי היום מלגור ברחוב או כל דבר אחר. כיום רשומות 1,745 עמותות שמתעסקות בסיוע במזון ומוציאות 2 מיליארד שקל בשנה. 189 עמותות מתוכן פועלות בסיוע למזון כעיסוק עיקרי ומוציאות 500 מיליון שקל בשנה. לעומתן, הממשלה הוציאה עד היום רק 52 מיליון שקל בשנה, שזה כ-2.5% מתוך ה-2 מיליארד הוצאות של העמותות העוסקות בסיוע במזון לנזקקים. דברים שהממשלה צריכה לעשות, אנחנו מנסים להחזיק אחד את השני, והמצב הזה ככה לדעתי קיים כבר 40 שנה עם כל העמותות שאלוהים ישמור עליהם, כן. כי הם היחידים ששומרים עלינו. מה הממשלה צריכה לעשות? איזה צעדים אופרטיביים? משרד הרווחה לא יכולים לטפל בהכל. והבעיה היא לא בעיה של העניים והמסכנים, זו בעיה של כולנו. הדבר הבסיסי ביותר הוא לוודא שיש תקציב, בבסיס התקציב, באמת לאוכלוסיות המוחלשות והפגיעות ביותר. ולא רק ל-11,000 ואפילו לא ל-25,000, אלא למאות אלפים שזקוקים. אנחנו צריכים לוודא שמדיניות הממשלה דואגת לחיזוק החקלאות, לוודא שאנחנו מנגישים באופן מיידי את המזון לאלה שיש להם מניעה פיזית לקבל מזון, שיהיה גוף שיתרכז בבנייה של תוכנית אב למזון לאומית, למחירים של סל מזון בריא שהוא בהישג יד לכל. זה כולל את המעמד הביניים. אם לי לא יהיה מה לאכול, אני לא אשלם לכם מיסים. אני עדיף לקנות בזה אוכל. בני גנץ או ביבי, לא מעניין אותי. מצידי, תביאו את אחמד טיבי או צ'סניק, או את אריה דרי, שיהיה ראש ממשלה. מי שיפתור את הבעיה הזאת, העם יבחר בו. האם הממשלה מבטיחה לנו שיהיה לנו מה לאכול, שיהיה אוכל במחיר מסובסד, שנוכל להביא אוכל הביתה, או שגם זה חרת? מאיר זוארץ ליווינו לפני 5 שנים בדרכו לבית המשפט בנתניה. שם נחשפנו לאתגרים הרבים עם מה מתמודדים אנשים עם מוגבלות בכניסה למבנה. זה קשה מאוד לעלות. אני עלול להתהפך. היום, 5 שנים אחרי, המציאות הזאת שנכונה לאלפי מבנים ברחבי הארץ רחוקה מלהשתנות. על פי נציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, מתוך המבנים הממשלתיים המחויבים בהנגשה, בלמעלה מ-40% עדיין לא בוצעו התאמות נגישות. באשר לבתי החולים והמרפאות, לא כל הגופים העבירו עדיין את המידע הרלוונטי לנציבות, ועל פי הערכותיה, ברוב המבנים שנדרשו לכך עדיין לא בוצעו ההתאמות.
אני רוצה להיכנס לכל מקום, לראות את מה שאני קונה, להיכנס ולדבר עם הפקיד בעיניים, לא שיגיד לי, אתה יודע מה, אני יורד אליך עוד רגע. אתה יודע כמה זה הרגע? אני יכול לשבת 3-4 שעות למטה והוא לא ירד. וזה כבר קרה להרבה נכים וגם לי. על פי התקנות, כבר ב-2018 היו אמורות להסתיים כל עבודות ההנגשה במלואן. אלא שאז, במסגרת חוק ההסדרים, המאפשר לממשלה להטיל גזרות ללא דיון ציבורי, הכנסת אישרה דחייה של חובת הנגישות. עד סוף שנת 2020 למבנים ממשלתיים, ועד 2021 לקופות ובתי החולים. יש לי תחושה וחשש שהמדינה הרוויחה אותו ביושר, כשב-2019 אני אשב פה שוב, ונגיד שיש המון בעיות, וב-2021 נשב פה שוב, ונגיד את זה שוב, מכיוון שיש כאן גרירת רגליים בסיפור של הנגישות. היום, למרות שניתנו 9 שנים ליישום התקנות, בחסות משבר הקורונה וממשלה רוויית אינטרסים פוליטיים, לקראת חוק הסדרים חדש, דחיית ההנגשה שוב על המוקד. עסקים שנדרשו להנגיש עד 2017, ולהם אין הנחות, מי שלא נגיש, קבל תביעות. מדובר בתעודת עניות למדינה, שבמקום להוות דוגמה, היא מעריכה לעצמה, קרי מלבינה לעצמה, את החוק. ובסוף ביום-יום, 1.5 מיליון אנשים עם מוגבלות שצריכים את הנגישות הזאת, נפגעים יום-יומית. משרדי הממשלה סירבו להתראיין בנושא הנגישות. ממנהל הדיור הממשלתי, יחידה במשרד האוצר האמונה על המבנים הממשלתיים, נמסר כי עד סוף שנת 2020 לא צפוי להסתיים הליך ההנגשה במלואו. פתרון לאתגר זה מצוי בדיונים ובשיתוף פעולה עם נציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. באשר למרפאות ובתי החולים, במשרד הבריאות אמרו כי לאור משבר נגיף הקורונה המתמשך ובתקופה של כמעט 2 ללא תקציב מדינה, עם תחילת הדיונים בחוק ההסדרים, תיבחן האפשרות להאריך את המועדים שנקבעו בתיאום ובשיתוף הנציבות. בנציבות לעומת זאת, הבהירו כי הנציבות מתנגדת לכל דחייה של לוחות זמנים בחוק ההסדרים. גם הרשויות המקומיות, שקיבלו מראש זמן ארוך במיוחד להנגשה, עד 2021 לא נערכו לכך, וכיום 50% מהמבנים שבתחומן אינם מונגשים. בלתי נמנע שתצטרך להיות דחייה ליישום החוק, ואי אפשר להוציא 250 ראשי ערים מעבריינים כשמדינת ישראל לא הקצתה לזה תקציב. לא קיבלנו מענה, לא ממשרד הפנים ולא מהאוצר. תמיד מנפנפים בעניין הזה של בעיות תקציביות, זה עניין של סדרי עדיפויות. גם מחוסר נגישות אנשים מתים, לא רק מקורונה. יש המון דברים שאפשר לעשות באפס תקציב. אם מנהל מקבל החלטה, לדוגמה, שכל דבר חדש יהיה נגיש מראש. אם חוק בלי חוק, היינו במקום נגיש. אם רשות באה קיבלה החלטה עקרונית שהיא לא מנגישה עד שהיא תתוקצב, אני לא מתעסק כזה, היא לא עושה כלום. דווקא כשאתה רואה שהסיבה לכך היא לא בהכרח רק תקציבית, אתה מבין שיש קשיים נוספים. בתשע שנים הראשונות היה תהליך של למידה, היה שוק, היה אי-הבנה. המערכות, הרשות המקומית לא ידעה מה היא צריכה לעשות, היה לה תהליך למידה מאוד ארוך. אבל היום הרשות המקומית נמצאת במסלול, היא כבר על פסי הרכבת. אנחנו חושבים שהתאריך 2024 הוא תאריך הגיוני. 2024, זה תאריך היעד החדש שמבקשים לקבוע ברשויות המקומיות. כלומר, ב4 שנים להנגיש יותר ממה שהנגישו ב9 השנים האחרונות. אז מה מבטיח שזו אכן תהיה התחייה האחרונה? אני אגיד לדחות את המועד, זו גישה מאוד פופוליסטית. מה זה לדחות את המועד? לדחות את המועד להכל. אין הבדל בין שירותים שונים, נושאים שונים. אנחנו לא נכנסנו לשום סוגיה שדנה באיזה אופן ההליך הזה יתקיים. אבל זה בלתי נמנע. בנציבות מבקשים שגם אם תהיה דחייה, היא תהיה בחקיקה רגילה, שתאפשר סנקציות חריפות כדי להימנע מדחייה נוספת, ולא בחוק ההסדרים. את מסכימה עם התנאי הזה? אני מסתכלת על מה שהנציבות עשתה אחורה. הנציבות דחתה את ההשלמה של היישום לממשלה, עד כמה שזכור לי בחוק ההסדרים. אז אני לא מבינה. אז האם ההנגשה היא רק עניין של זמן, ואפשר לפתור אותה ללא סנקציות? הסיפור הבא מוכיח אחרת. עד 2014 היו צריכות כל תחנות האוטובוס העירוניות להיות מונגשות, ללא דחיות.
בנושא התחבורה, משרד התחבורה עשה דבר מאוד יפה. משרד ממשלתי שלוקח אחריות על נושא מסוים, מגייס את התקציב שצריך בשביל זה, ורוב הארץ מונגשת בנושא של תחבורה. זו דוגמה איך מדינת ישראל צריכה לנקוט בכל התחומים ששייכים להנגשה. ואז הרשות המקומית יהיה לה את הכוח לבצע את זה. חרף דבריה של רות, נכון ליולי 2015, מעל 70% מהתחנות בנתניה לא היו מונגשות, על פי כתב התביעה שהגישו מספר תושבי העיר. רק השוט של התביעות שאנחנו מגישים, רק זה יגרום לכם לעשות. כי אם לא יהיה את זה, אתם לא תעשו גם עוד 20 שנה. רק היום, לאחר הליך משפטי ממושך, קרובה הסאגה לסיומה. העירייה התחייבה להנגיש את כל התחנות תוך 5 שנים מאישור ההסדר. כלומר, התחנות יונגשו באיחור של עשור. נכון, זה היה צריך להיות... התביעה מוגשת מיולי 15. אבל לפעמים אנחנו לא יכולים לשלוט בהכל. הרשות המקומית, באשר היא, הייתה צריכה לעשות את זה בעצמה. לא היו צריכים לחכות לבעלי מוגבלויות ולעורכי דין שיעשו את זה. יש פה מכת מדינה, אין פה רשות אחת שמפרה, יש פה משהו מערכתי. עצם זה שיש לוח זמנים ויש צו אכיפה, אנחנו עשינו את שלנו. בית המשפט לעומת זאת עדיין לא הונגש. מועד ההנגשה הסופי של מבנים ממשלתיים עדיין לא פג. בנתניה טוענים שהמבנה באחריות הממשלה, ובדיור הממשלתי סירבו לתת צפי סופי להנגשה, בטענה שהשטח נמצא בבעלויות של כמה גופים שונים. בנובמבר 21 לא נקום ונגלה שהכל הונגש. בארגוני הנכים מקווים שאז לפחות תביעות אזרחיות יצליחו היכן שהתקנות לבדה נכשלו. טוב, בהנחה שלא יגיע חוק ההסדרים וישנו את החוק. שוב. Thank you.